טוב, אז איזושהי שאלת תוכן אולי, שאני קצת התעניינתי בנושא של רפורמות, וקראתי שבדרך כלל רפורמות נופלות, הן לא מצליחות, ויש לזה הרבה סיבות. והפעם אני מבינה שהרפורמה היא דווקא מבוססת על איזשהו תכנון מתמשך של המימוש, נכון? זה את רואה את ההבדל? זה implementation, בוודאי. כן. בוודאי. זה לא רק זה. קודם כל, הרפורמה הזאת היא מאוד evidence-based. זאת אומרת, היא לא ישבנו והחלטנו מה מתחשק לנו, אלא למדנו מה קורה במקומות אחרים בעולם, ראינו לאן הולכים, מה מצליח, מה לא מצליח, למדנו את התלמיד, הוועדה ישבה חצי שנה רק למדה. ועל סמך הלמידה הזאת, בעצם בנינו את הדברים שלנו. ואז אמרנו גם, בכדי שזה יעבוד, זה לא מספיק שנגיד יש רפורמה, אלא צריך מיד לתת את הקביים ולעזור. ודווקא יולי תמיר את הזאת שאמרה, מיד, כמו שהוועדה הזאת גמרה, מקימים ועדה חדשה ליישום. והיא גם עמדה על זה, שאני הייתי היור שם, אני גם היה היור פה, כי אמרה, אם אני אקים ועדה לגמרי,